אדם חוקוק אצלו. שבית שם לגיטומית, בלי תפילה. תפילה זה תפילה זה בינה. אחרי התפילה זה נעלם. אבל אדם שלו קבול ישראל חזק, אמיתי, וכל הזמן זוכר את השם תומית, עוד אין, על זה אין הלומס. זה כל הזמן, זה עצם. אז קבול ישראל אמיתי, נצח, זה הרבה יותר חזק מתפילה. תפילה יש לה מייל אחר, כאילו אתה חודר בפנימיס, אבל זה נעלם. אדם לא יכול כל היום לעמוד במסב של תפילה. אדם גומר, הולך לעבודה, גשמיס, אז די נעלם. אבל הנצח, העצם, אם זה בגולוי, אצל כל יהודי יש את זה בנשומה, צריך לגלות את זה, ברגע שזה בגולוי, זה מלב אותו כל היום. זה בעצם הנקודה של פרק יתחז בטיים. ליסקו, תומד מסירת נפש של השם. אדם מורר את זה, והיום זה צריך להיות הרבה יותר מכזבונס, היום, אין היום המויכם של פעם. זה הרבה יותר קל, אני לא אומר שזה ממש קל, אבל זה שייך לכל אחד, הרבה יותר מזבונס. וזה בעצם הדרך קיצורה בטניה. מזבונס, לא. צריך לעשות גם מזבונס, כי זה לא מחליף את זה. נשמע לי מזבונס, זה עוד עניין. אבל מזבונס, קודם כל היום זה אי אפשר לעשות כמו פעם. אין הכוחות לזה, וגם אם יש, נו, אחרי כך אתה הולך לרחוב, אז הגימונרס נעלם. אבל הנצח הזה, היסקורס, השם תומי, זה נשאר לנצח. זה אדם יכול לבדות מ-24 שעות. אם זכר תיכו על יציאוי, אפילו היציאוי, זה אדם יציאוי, הוא בתכלס הקטנס, כן? הוא אומר, שעון, זהו. פישתי את הרגליים, הראש ורגל שובים, אבל זה לא שחל לסבונס, אבל זכר תיכו, הזיכורן הזה, זה יכול להיות 24 שעות. זה בעצם הפתרון נגד המולך. זה הזוכר.